לכולם, כאן בועז פיילר, ניה פיילר. אני משדר אליכם מהבית החדש שלי, אתם יכולים לראות קצת יותר, כבר יש מדפים, תמונות שעדיין צריכות להתעלות מאחוריי, חלק כבר על הקיר. מי שתשים לב ממש טוב דרך המראה, ניתן לראות עוד ארגזים בחדר, בפרוסדור. מה שלומכם? איך אתן ואתם מרגישות? פה אני מדבר על מה שקורה בשמיים, מה שמשפיע על כולנו, בני כל המזלות, על האנרגיה הכללית שאנחנו שוחות ושוחים בה. אז מה יש לנו בעצם השבוע? אנחנו לקראת ירח חדש, לקראת סוג של זמן שמאוד קורה לנו להשתבלל ולהיות פסיביים ולנוח ולישון ולהפסיק רגע את כל הלחץ והשינויים שמתחוללים מסביבנו, ואולי להשתמש באיזה כוסית או באיזה חומר או באיזו חוויה או באיזו הנאה כדי להסיט את תשומת לב שלנו ממה שמלחיץ אותנו, ממה שמשתנה. עם זאת, זה לאו דווקא התשובה שאכן תקל על המצב. מה שיכול להקל יותר היא שאיפה לאחדות, שאיפה לקהילתיות, שאיפה לחברות, לביחדנס, כמו שאומרים באגה, בלעז. דווקא הראייה של הדומה על פני השונה והוויתור למען הכלל יכולים לעשות הרגשה טובה. שוב, אסור לנו להביא את עצמנו למצבים קורבניים בכמה השבועות הנוכחיים הקרובים אליהם. כי הוויתור העצמי יכול להיות גדול מדי. ואז מה עשינו? מרקורי נכנס לנסיגה השבוע. אנחנו ננוע לקראת השלב הראשון של הנסיגה בעצם, עד שמרקורי פוגש את השמש, והם עומדים בקו אחד עם האדמה ברגע שנקרא קזימי, שהוא רגע מצוין לכיוונון בתוך הנסיגה של מרקורי. הנסיגה הזאת מתרחשת במזל דגים, והיא שוב מצחיק שאני אומר מהירה, אבל מציפה את הצורך הזה להיכנס לעולם הפרטי שלנו. עוד דרך מצוינת להימנע מהרגישות יתר הזאת היא לתעל אותה לכיוונים רוחניים ואמנותיים. בעת הזאת הכושר המצאה שלנו, הדמיון שלנו, הליריות שיכולה לצאת מאיתנו, הרומנטיקה שיכולה לחדור למחשבותינו, הן באמת יפות ומצוינות, והיצירה יכולה להיות פה מפלט שהופך להיות אוצר עם הזמן. האנרגיה הדגיגית מתחזקת בשמיים, זאת האנרגיה שדיברתי עליה, אבל דווקא לקראת סוף השבוע אנחנו מקבלים בוסט של אנרגיה, למרות שאנחנו לקראת ירח חדש, דווקא איזשהו זמן כזה שבו אנחנו נוכל לעשות מלא דברים, אפילו שזאת נסיגה. בדיוק אתמול בערב העברתי סדנה על נסיגת מרקורי במכון לחקר רוחניות, הצטרפתי לצוות שלהם שם, ואנחנו הולכים להרחיב את לימודי האסטרולוגיה במכון. יש קורס מתחילות ומתחילים שנפתח בעוד שבועיים במכון בימי חמישי בערב, מפגשים של 3 שעות, 7 מפגשים, אתם לא צריכות לדעת כלום לפני, בעצם רק להגיע. אתם יוצאות מהקורס הזה עם יכולת לפתוח מפה באופן אישי לעצמכם וליקיריכם, אמנם באופן בסיסי, אבל כל המטרה שלי בתור מי שמעביר לכם את הקורס הזה באופן אישי זה שיהיה לכם את כל הכלים לעשות את זה בעצמכם. כמובן שיש קורסי המשך, ואני 20 שנה כבר לומד אסטרולוגיה ועדיין ממשיך, אבל ככה מתחילים, ככה מתחילים. והזדמנות מצוינת, כי אני אחר כך אצטרך לנסוע לחול, ואני אחזור רק בתחילת מאי, אז הקורסים הבאים יהיו רק בקיץ. אז מי שרוצה ללמוד איתי באופן פרונטלי, הנה ההזדמנות שלכם. יש גם, אני חושב, הנחה של 100 שקלים למצטרפים ביומיים הקרובים.
מחיר מטורף על הקורס שלי דרך אגב, בדרך כלל הוא עולה 3,300 והקורס הזה יהיה ב-2,890 ומי שמצטרפת ביומיים הקרובים זה 2,790. שווה, זה ממש שווה. וגם חשוב לי שהשיתוף פעולה הזה עם הבנות המדהימות של המכון הזה, יעל יעל ואורנה, יצליח. הן עושות משהו מדהים, הן מעוררות תודעה, והקהילה שצריכה להיבנות פה היא קהילה שמפרה את החברות והחברים בה ואת כל הסביבה. גם הבנות האלה חשוב לי שהן ירגישו שיש את הקהל הנכון לעשייה שלהם ולחלומות שלהם, להקים מרכז רוחני מכובד ורציני ונקי במרכז תל אביב, שנייה מעזריאלי, בית הלל 18. אז אני אשמח לראות אתכם שם. בואו נחזור לשבוע. יום שבת, 15 לחודש, כיף של יום. כיף של יום במיוחד לחוויות אינטימיות. כיף של יום גם למחקר אישי. כיף של יום לעניינים מיניים. כיף של יום לעניינים פסיכולוגיים. כיף של יום ללכת מעבר לשטחי. גם יום טוב לטיולים, לצאת לטבע. יום ראשון, 16 לחודש, מצוין לעבודה. מאדים נכנס לגדי, מאדים עכשיו נאצל בגדי, הוא טוב דווקא לקריירה בגדי, ובאותו יום גם הירח במשושל לשבתאי שליט גדי, לכן זהו יום טוב מבחינה של קריירה, התקדמות בקריירה, ככה דברים קדימה. גם יום שני, 17 לחודש, הירח במשולש לוונוס, שמדברת גם על עניינים של כספים, ולכן אלה ימים טובים, אלה ימים טובים, אפילו ש... ב-17 כבר ממש מתחילה הנסיגה של מרקורי, הוא כבר עוצר ומתחיל לנוע לאחור במזל דגים. ייגע גם במזל דלי, ולכן המזלות המשתנים הם המזלות המושפעים ביותר מהנסיגה הנוכחית, שבעצם תסתיים ב-6 במרץ אם אני לא טועה. אבל הצל של הנסיגה, כלומר אנחנו עדיין נרגיש אותה עד תחילת אפריל. הסדנה אתמול הייתה מצוינת דרך אגב, הגיעו מעל 20 איש, אני חושב. והיה ממש כיף. ונתנו כלים, ממש כלים, איך לעבוד עם מחזורי מרקורי ועם נסיגות, וזה היה יופי. יום שלישי, 18 לחודש, להיזהר מאגרסיות ומלהרים את הטורים מהר מדי על מישהו, מלצאת על מישהו, על מישהי. האימפולסים שלנו יכולים להיות מוגברים ביום הזה. זה דווקא יום שיכול להיות טוב לפעילות גופנית, שיכול להיות טוב להפעיל את הצ'קות התחתונות, אבל לתעל אותם למקום בונה ובריא בחיים שלנו. השמש נכנסת לדגים ביום רביעי 19 לחודש, מגבירה את אותה אנרגיה חלומית וערפילית בשמיים. יום רביעי ה-19 בכלל יכול להיות יום ממש כיף, במיוחד הערב שלו. או אם יוצא לכם לעשות משהו ביום רביעי בערב, יכול להיות ממש ממש נעים. גם טוב לעבודה דרך אגב, כי הריח אכן בגדי. טוב להיות עם אנשים בוגרים או סמכותיים ממני בזמן הזה. יום חמישי ושישי, בוא נגיד יום חמישי יותר, יום חמישי הוא קצת כבד. כלומר, אל תיתנו לעצמכם לשקוע בכבדות ביום חמישי. הוא יכול להיות קצת מעיק, הרבה אחריות, הרבה לחץ, קצת דרמה. לשים לזה מאוד מאוד לב, בערב זה כבר משתחרר ונהיה ממש נעים, ויום שישי עצמו הוא כבר הרבה יותר מהיר בקצב שלו, זמן לעשות דברים חדשים או באופן אחר. בכל זאת, לא לחתוך דברים ביום שישי, אלא לפעול שם עם קצת אורך רוח ושיקול דעת, אבל להרשות לעצמי לצאת אל מעבר לגבולות. זה יום שבו מאדים יעמוד במשולש מדויק לאורנוס, וזה בעצם, זו בעצם העלייה האנרגטית שדיברתי עליה בתחילת הסרטון. כלומר, אנחנו נרגיש את זה כבר יומיים לפני, אבל הזמן הזה של מאדים במשולש לאורנוס זה זמן שאנחנו מקבלים אנרגיות, רוצים ללכת קדימה, לעשות דברים חדשים,
שימו לב, לבדוק את העומק ואת ה... את העומק של המים ואת הטמפרטורה לפני שאתם קופצים. נכון, ג'ורג'י, יש עצמך בבית החדש, כן. כן, עצמך בבית החדש. מזמן שלא שמענו אותך בסרטון, ג'ורג'יה. נראה לי שאת נעים לך. מה את אומרת? רוצה למסור משהו לצופות ולצופים? את מסתלבטת לך? טוב. ובתחילת שבוע הבא אנחנו נחווה זמן שגם חירון יהיה במרובה למאדים. כשחירון במרובה למאדים אנחנו צריכים להיזהר לא לפגוע בעצמנו ולא לפגוע באחרים. אנחנו יכולים להיות האויבים הגרועים ביותר של עצמנו בזמן הזה. היצרים של ההרס העצמי שלנו, הנטיות והדפוסים יכולים מאוד לצוף בזמן הזה. לא אצלך, ג'ורג'יה, לך אין כאלה דברים. ברוכה שמה. נכון, ג'ורג'יה? אז ממש לשים לב למה קורה אצלנו בבטן בזמן הזה, ולעבוד מתוך הסתכלות על איך הכאבים והפצעים הישנים שלנו מפעילים את הרצונות שלנו, מפעילים את המאווים שלנו, מפעילים את התשוקות שלנו. איך בעצם החלקים הפוסט-טראומטיים יצרו דפוסים התנהגותיים? זה זמן מצוין לעשות את זה ולהיזהר שאלה אכן לא יצופו ויעשו לנו טלטלה בחיים. לשמור על הבריאות גם כן, זמן טוב לשמור על הבריאות החל מסוף השבוע לקראת השבוע וחצי הכל. את מתוקה מאוד, את מתוקה מאוד, את דוגמנית ספות, כן? את עושה לנו פוזות של נערת שנה? כן. פוזות של נערת שנה? כן. כן, את צודקת, אני שכחתי לדבר על זה. ג'ורג'ה הזכיר לי שכוכב מערכות היחסים והאהבה, ונוס יעמוד גם במרובה ליופיטר בתחילת שבוע הבא. לכן, לא להגזים, לא עם אוכל, לא עם שתייה, לא עם תענוגות, וגם מערכות יחסים, לא לדרוש יותר מדי עכשיו מהבחורים או הבחורות שלכם. וזה הכל, ייעוצים אישיים, שיעורים פרטיים, בין אם זה פנים אל פנים ובין אם זה דרך המחשב או הטלפון, לפנות אליי, כל הפרטים בסוף הסרטון. ותודה רבה שאתם מקשיבות, מקשיבים, מפיצות ומפיצים. אני מקווה שנהנתם, שתחיו הרבה ותשגשגו. בועז ניה, להתראות, וג'ורג'יה.